נציג הבר, מוטי קריסטל, הכרתי אותו במסגרת הכשרת מנהלים במרכז הבינתחומי. הוא מעביר כאן קורסים למנהלים בכירים, סדנאות של ניהול מסע ומתן. זו הייתה אהבה עם מבט ראשון, מוטי. דפנטי. תיזהר, בודקים אותנו. מוטי סייע בתהליכים המדיניים, תהליכי המסע ומתן המדיניים של ישראל. בהצלחה רבה, כמו שאתם רואים. ובהרבה תהליכי מסע ומתן לגיוס כספים ולמכירת חברות. והוא מנכ"ל ומייסד חברת נסט. מוטי. לא שמתי נסט, לא שמתי פרטים, אם אתם רוצים תחפשו אותי, אני לא מופיע בפייסבוק, איזה כיף לי. עכשיו, מה אומר המודי זה זה? חברים, אני מאוד, מאוד אוהב את הבינתחומי, אני מאוד אוהב את האנשים בבינתחומי, אני מלמד פה כבר הרבה מאוד שנים מעניינים. ויש משהו מאוד מאפיין, כמו שאורן דיבר עליו, הווייניקים, אנשים באים לבינתחומי, because it's about leadership, it's about change, והם באמת יוצאים החוצה ופתאום מאוכזבים שלא מנשקים אותם ורודפים אחריהם, ופתאום וואלה, כל האיקסים האלה, אוקיי? יש כלל אחד מאוד חשוב בחיים, you never get what you deserve, you get what you negotiate, אוקיי? ואני רוצה לתת לכם ב-45 דקות שנתנו לי את כמה כללים להוציא קצת יותר אולי בתהליכי המסע ומתן שלכם. אתם מוזמנים, כמו שאמר דן לפניי, אתם מוזמנים לנסות בבית, אתם לא מוזמנים לנסות את זה על בן או בת הזוג או על ההורים, זה פחות עובד במקומות האלה, אני מדבר בעיקר על ההקשרים המקצועיים. אני לא אתן לכם את כל הפיץ' הארוך הזה שמסע ומתן זה מקצוע ונגושייטור, יש חברות גדולות שמתחילות להבין ש- it's not enough lawyers, actually you should not take lawyers. אבל שווה שתצאו להסתכל על האזורים האלה כי הם מאוד מאוד מעניינים. תתחלקו לזוגות רגע, נעשה איזשהו תרגיל, תתחלקו לזוגות, מצוין. זוגות, לא בשביל חתונה, רק בשביל תרגיל, כן? תתחלק לזוגות, אל תחייך, תתחלק, אוקיי. מעולה. תחליטו בבקשה ממספר 1 ממספר 2. החלטתם? מעולה, מספרי 1 תרימו יד. מספרי 1, אני מדבר עכשיו רק אליכם, לצערכם הרב, מספרי 2 יושבים באולם ושומעים גם את ההנחיות, אוקיי? התרגיל דורש משמעת ברזל. מספרי 1, אני הולך לתת לכל אחד מכם 100 יורו, courtesy of IDC, of course, אוקיי? ובלבד שאתם מגיעים להסכם עם מספר 2, איך לחלק ביניכם את הכסף. אבל, שימו לב, אין מסע ומתן. מספר 1, תחשבו טוב טוב כמה מתוך ה-100 יורו האלה אתם הולכים להציע למספר 2, מכיוון שהדבר, בלי לדבר, מכיוון שהדבר היחיד שאתם הולכים להגיד למספר 2 זה את הסכום, רק את הסכום, בלי קריצה, בלי וודקה בערב, בלי נזמין לך לקפה בקרנס, בלי כלום, אוקיי? רק את הסכום. אם מספר 2 אומר לכם נייט, שזה ברוסית לא, אתם לא מקבלים את הכסף. אם מספר 2 אומר לכם כן, אתם מקבלים את הכסף. אוקיי? אם מספר 2 אמר לכם לא, אין לכם שום אפשרות לתקן, אין לכם שום אפשרות להגיד, אוי, אבל למה? לא, כלום. מספר, כן, לא. בסדר? ברור? אנחנו משחקים את המשחק הזה רק פעם אחת, אין משחקים חוזרים. אוקיי? ברור? מספרי 1, בבקשה, תציעו. תציעו? מספרי 2, נגיד כן, לא, תודה. מעולה. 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 הנה, אתה עושה עם האצבע, בלי אצבע, אמרנו. אוקיי? הפעלת סמכות תורית, ראיתי. כן. אוקיי, כמה, מעולה, כמה 50-50 כן יש לנו? מעולה, אתם משעממים, לא מעניין. אוקיי, איזה הסכם, יש לנו הסכמים שהם לא 50-50? מעולה, כמה הצעת? מי הציע? הצעת 60 והסכמת, מעולה. כמה הצעת? הצעת 51 והסכמת, מצוין, כן? 99 הצעת, יש לנו פה בבית חולים קרוב, אנחנו נטפל בזה אחר כך. כן, יש לנו מישהו ש... הצעת 10, הסכמת. מעולה. אוקיי, יש לנו נייט, מצוין. כמה? הצעת 30, היא אמרה לא. אתה סירבת ל-50. מעולה, אוקיי. איך? 25, הצעת וסירבת.
מעולה. היא סרבה ל-51, עורכת דין? לא, יש לנו, אנחנו מכירים כאלה. אוקיי, מי סרב ל-10? לא, 10 הסכמת, נכון? איך השם? אור. אור, 10 יותר מ-0, נכון? make sense. לכמה סרבת? 25. איך השם? שי. שי, אתה הולך ברחוב, מישהו אומר לך, היי, שי, רוצה 25 יורו? לא, מה פתאום. זה הסיפור? אה? למה לא? מה? 50-50 זה היה הצעת חרטית. רגע, כמה סרבת? איך עשר? 30. למה? שמעתי 100. מה? לא, זה לא פולניה, במרוקו אותו דבר. הכל בסדר. אוקיי, שי אמרת? שי ומאיה. שי ומאיה, מה שי ומאיה רוצים? או בערבית, what do they really care about? לא לצאת פייר זה תרגום בעברית לתחושת הוגנות, אוקיי? שי מעניין אותו שיש לקולגה שלו 100, נכון? למה אני לא אקבל? זה make sense, במקרה עשינו 1 ו-2. שי ומאיה מעדיפים יותר ללכת הביתה עם 0 מאשר ללכת הביתה עם 25 יורו, עם 30 יורו. זה הרבה, זה הרבה. מי סרב ל-50? איך השם? שרון, למה? זה מאוד הוגן. איך השם? אלון חושב, קלקולציה מהירה, אתם יודעים, בראש האיטי שלנו, אוקיי? מדור הדור, אנחנו בדור ה-D, כאילו, בדור ה-F, פאקט. שרון, למה? למה? טוב, נגיד, אלה שמסרבים ל-50, מה חשוב להם? להיות 51, למה? חברים, אצל מי הכוח? אצל אחד או אצל שתיים? אצל מי הכוח? אצל אחד או שתיים? אתה הצעת 51, נכון? נכון? ויש פה מישהו שעוד הציע 60, נכון? נכון? תראו, אתה הצעת 60, איך השם? רום. רום עולה... רומא? אוקיי. רום הולך הביתה עם 40, אוקיי? רום הולך הביתה עם 40 והוא שמח. שחר הולך הביתה עם 0. רום מבין ששי אולי הכוח אצלו. מה חשוב לרום? לרום חשוב הכסף. לא חשוב לו הכבוד או ההוגנות או שם קוד אגו. מה שחשוב לרום זה כסף. מה שחשוב ל... מי הציע 51? איך? רוי. מה שחשוב לרוי זה כסף. הוא אומר, אני לא מאכפת לי חצי-חצי. נכון? חשוב להם הכסף. למה היה חשוב כבוד? לשרון חשוב projection of power, יענו במשחק הבא. אוקיי? במשחק הבא, ברוסיה, אני משחק את המשחק הזה, אז קם מישהו, אמרתי לו, למה סרבת עליה 50? הוא אומר לי, me not believe you one game. Me want all comrades to know I'm strong. אוקיי? אגב, רוסיה זה המקום היחיד שיש תופעה, רק ברוסיה, תוצאה אחת שתמיד יוצאת. מישהו, קמים אנשים אומרים, דיקבריליס, הסכמנו, כמה? 40 him, 40 me, 24 וודקה. זה סיפורים אמיתיים. חברים, חילקתי את התשעה מסטים, כי למרות שוואי וואי, אבל המוח שלנו עדיין חושב כמו Z או כמו F, סליחה, חילקתי את זה לתשעה מסט, שלושה לפני, שלושה על השולחן ושלושה אחרי המסע ומתן. שלושה מסט לפני המסע ומתן. One, prioritizing your interests. אם אני הייתי אומר לשחר, שלמה היה חשוב תחושת הוגנות, יכול להיות שהוא היה הולך הביתה עם 50. אנחנו רוצים לדעת מה חשוב לנו, האינטרסים, the core. לא מה אנשים אומרים, אכפת לי מה נמצא מתחת. עכשיו, העולם של האינטרסים מתחלק תמיד לשתיים, מוחשיים, כסף, ולא מוחשיים, כבוד, כוח.
הוגנות. אורן דיבר על וייניקים, חופש, אוקיי? אתה לא יכול למדוד חופש בכסף. אני חייב לעשות ניתוח ותיעדוף של אינטרסים שלי ושל הצד השני לפני המסע ומתן. שתיים, אלטרנטיבות. אלטרנטיבות, צריך להנמיך טיפה את זה. אלטרנטיבות, אני חייב לדעת מה אלטרנטיבות. וייניקים מאוד אוהבים להגיד לא, תכף נדבר על זה. מצוין, תגידו לא ובלבד שאתם יודעים מה אלטרנטיבות. כי יש פעמים בחיים שההצעה שוגרה, לא תחזור. אחת הבעיות המרכזיות שאנחנו רואים אצל חבר'ה צעירים שעושים מסע ומתן, זה אומרים, אוי, פספסתי. המהירות הזו שבה אנחנו חיים את חיינו, which is good, סביב שולחן המסע ומתן יכולה או עלולה לגרום לנו, אם לא פיתחנו אלטרנטיבות לפני, לפספס הזדמנויות. החיים, unlike YouTube, cannot be rewind. אוקיי? לכן אם אתם, לפני שאתם מגיעים למסע ומתן, אתם עושים תיעדוף אינטרסים, ושתיים, אתם עושים פיתוח של אלטרנטיבות. אם לא, אז מה כן? ואתם הולכים למסע ומתן כשיש לכם valid alternatives at hands. אוקיי? שלוש, לוחות זמנים. כן, אנחנו רוצים להבין כמה זמן יש לי למסע ומתן. תזכרו, אתם חבר'ה צעירים שמנהלים מסע ומתן הרבה מאוד פעמים מול משקיעים, מול שותפים אסטרטגיים, מול לקוחות, לא כולם מהירים כמוכם, לפעמים יש דברים שלוקחים זמן, תהליכים שלוקחים זמן, בין אם זה משקיעים שצריכים ללכת ולהביא את זה לבורד ולבדוק ולהתייעץ. אתם חייבים לתכנן את המסע ומתן לפי לוחות הזמנים הרלוונטיים ותבררו כמה זמן עומד לרשותנו, כמה זמן הצד השני צריך בשביל לקבל החלטות. הדברים האלה הם לחלוטין לא טריוויאליים. אז לפני המסע ומתן אני עושה שלושה דברים. אחד, אני עושה הרבה דברים, אבל בקונטקסט שלנו, לזכור שלושה דברים. אינטרסים, אלטרנטיבות, לוחות זמנים העומדים לרשותי. אוקיי? אינטרסים, אלטרנטיבות, מה לוח הזמנים העומד לרשותי? למה אתה שותה לבד? תביא משהו. אוקיי. על שולחן המסע ומתן, at the negotiation table. אוקיי? מה קורה או מה חשוב לנו שם, או מה מתוך כל עולם המסע ומתן אני בחרתי להביא. אוקיי? אחד, עיגון. למה אמרתי 45 דקות? למה אמרתי 45 דקות ככה בנון שלנטיות לפני? ממש לא, אין למצב שיתנו לי 45 דקות פה, כי רציתי לעגן, אוקיי? לעגן. באים אליי ואומרים לי, קריס, על כמה עולה יום שלך מאוד יקר. כמה יקר? You cannot afford it. נו, אל תהיה תרחן. כמה עולה? 25,000 שקל, אבל אני פתוח מסע ומתן. אוקיי? אותו בן אדם יכול להיות להתעלף באותו רגע על המקום, אבל את ה-500 שקל שהוא רצה להציע לי, הוא כבר לא יגיד. אוקיי? When it comes to numbers, תזכרו חבר'ה צעירים, when it comes to numbers, תהיו הראשונים לזרוק מספר, ואל תפחדו לעגן גבוה אם אתם מוכרים, או נמוך אם אתם קונים. We are in the business, אף אחד לא יתעלף. מקסימום יגידו לכם, איזה בסה לא נעשה עסקים ביחד. אבל אם אתם תדעו לעטוף את זה עם שכבה יפה של וזלין, 25,000 שקל, אבל אני מוכן לנהל על זה מסע ומתן. אל צריך כל וזלין, תכף נדבר על זה. אוקיי? ולא לטובתכם. 25,000 שקל, אבל אני מוכן לנהל על זה מסע ומתן, זאת אומרת, לא סגרתי את הדלת. אוקיי? אירוע, עכשיו שלחתי הצעה, וואלה, הגנתי רז בן אמו, התקשרו היסטרית, אתה לא רציני, נכון? אם לא הייתי רציני, לא הייתם מבקשים שאני אמור, נכון? טוב, אבל בוא נראה מה אפשר לעשות. אוקיי, בוא נראה מה אפשר לעשות. אם יש לי עניין, אם יש לי other interests לעבוד איתם, אז אני אתן הנחה, ואז כולם יהיו מבסוטים. תמיד להגן, אל תפחדו. אל תפחדו. אוקיי? אחד הדברים שווייניקים חיים, הם חיים את הפרדוקס ובכיף. אוקיי? זאת אומרת, מצד אחד אתם מאוד בטוחים בעצמכם, מצד שני אתם מאוד חוששים. בסדר גמור. כשזה מגיע למסע ומתן, אל תפחדו להגן גבוה, כי אתם שווים כנראה הרבה. לא. אוקיי? סיפור שסיפרו לי הרוסים.
בתקופת מלחמת העולם, צ'רצ'יל רצה לבקש משהו מסטלין, התקשר, אז העוזרים של סטלין אומרים לו, סטלין, תראה, British Prime Minister, want to speak with you, הוא רוצה לבקש לך כמה דברים, סטלין לוקח את הטלפון, נייט, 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 דה, נייט, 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 דיסוידניה. אומרים לעוזרים שלו, מה היה? שמעתם, צ'רצ'יל ביקש כל מיני בקשות ושמעתם את התשובה שלי. כן, אבל למה ענית לו כן? הוא שאל אם אני שומע אותו. אוקיי? אנחנו, אין, לא צריך לפחד להגיד לא אם ההצעה לא עונה לי על האינטרסים ויש אלטרנטיבות טובות יותר. אבל מה כן? בשביל להשאיר דלתות פתוחות, בבקשה תגידו למה לא. תגידו למה לא. לא כי לא בא לי, בעולם העסקי, אנשים יתפסו אתכם כלא רציניים. אתם יכולים להיות האנשים הכי קריאטיביים, מפתחי המערכות, שולטי הרשתות, מלכי העולם, but when it comes to business, אנשים רוצים לדעת שהם נכנסים לאיזשהו קשר. גם עם הקשר סטוצי כזה, מקצועי, פרויקט של חודש, עם אנשים רציניים. זאת אומרת שמישהו אומר לא כי לא בא לי, אתה יודע מה, screw you, יש עוד 1,000 כמוך, הבא בתור. אוקיי? Okay? ונדבר על האפניקים, לא על הוויימיקים. לכן אין שום בעיה להגיד לא, ובלבד שאתם אומרים מדוע לא. לא כי לא שווה לי, לא כי יש לי הצעה טובה יותר, לא כי אין לי מספיק חופש, לא כי אין לי מספיק עצמאות, לא כי לא מתאים לי לדווח לך. תגידו למה לא. אתם לא יודעים. אולי הדבר הזה שגורם לכם להגיד לא, הצד השני אין לו בעיה לוותר על זה. אולי, אז סבבה, אז תגידו, לא מתאים לי בגלל ש. אל תפחדו. אל תפחדו. שלוש, להיות ערים להזדמנויות. אחד הדברים הטובים אצל וייניקים, זה מה שנקרא קשת רחבה מאוד של פתיחה, חמש, אוש, המון זמן. זה קשת רחבה מאוד של פתיחות, מצוין. תוך כדי המסע ומתן, בבקשה תהיו ערים להזדמנויות שצומחות, בין אם מתוך המסע ומתן, בין אם אלטרנטיבות. אחד הדברים שמאפיינים אפניקים, יענו אלטקאקרס כמונו, זה שאנחנו מאוד ממוקדים ככה לתוך הסיטואציה. הרבה מאוד פעמים אני לוקח אנשים צעירים, מכיוון שהם מעיפים על ההזדמנויות שוואלה, אני תובע. מצוין. תנצלו את זה גם תוך כדי המסע ומתן, אוקיי? אתמול בעממיות היה איזה קטע טוב כזה עם ההוא שנכנס עם המקסיקני. מי שלא ראה, חובה לראות. עד הטייבל, אחד, להגן, שתיים, אם אתם אומרים לא, להסביר למה לא, ושלוש, תהיו ערים להזדמנויות, אוקיי? אני מזכיר, לפני המסע ומתן, אינטרסים, אלטרנטיבות, לוחות זמנים, על שולחן המסע ומתן, להגן, להגיד למה לא, אם אתם מסרבים להצעה, ולהיות פתוחים להזדמנויות, אוקיי? אחרי המסע ומתן, או אחרי חתימה על ההסכם. מה שנקרא בשפה מקצועית relationship management, אוקיי? שלושה דברים. אחד, review mechanism. אם יש פער אדיר בין וייניקים לבין האחרים בביזנס לייף, זה חוסר, אמר את זה אורן, זה חוסר הרצון והיכולת של אנשים צעירים להתחייב למערכות יחסים ארוכות טווח. בסדר, understood. Having said that, ארגונים מחפשים איזשהו סוג של יציבות. הפתרון הוא מנגנוני review ושינוי. זה בסדר גמור, אל תפחדו להגיד, שמע, אני קשה לי להתחייב לשנה, אבל הבן אדם רוצה שנה. אוקיי, אז בואו נגיד ככה. אנחנו נחתום על הסכם לשנה, אבל נשים כל שלושה חודשים נקודת יציאה, או review mechanism. זה בסדר גמור, זה לגיטימי, זה טוב. כשבאו אליי הרוסים בבית ספר שאני למד, אמרו לי, אנחנו רוצים לחתום על הסכם לשלוש שנים. אמרתי, מה פתאום, איתכם שלוש שנים, אני לא חותם. חותם הסכם לשנה, כל שנה ננהל מחדש מסע ומתן. אני נהנה, הם מתבאסים, אני מרוויח, הם מרוויחים. הכל בסדר, פשוט לא אוהבים לנהל מסע ומתן. להיות ערים לשינויים, וייניקים. חברים, אמר אורן, ואני כל כך שמח ששמעתי את השובל, את הסיום של ההרצאה שלו. זה תרבות, סיפרתי לו, חזרתי עכשיו מאיזשהו סשן, כל הבוקר עם קבוצה מאוד בחירה של מנהלים. חשבתי לשים שני שקפים על דור ה-Y. בילינו שעה וחצי כי קשה להם עם דור ה-Y. קשה להם.
הם לא יודעים להתנהל. תבינו, אתם מדברים עם אנשים בגיל, נגיד שלי, לא חשוב מהו, אוקיי? אנחנו לא מבינים אתכם. אנחנו לא מבינים את הגם וגם הזה. אנחנו לא יודעים לחיות עם הגם וגם. אנחנו גדלנו בסביבה או בחיים שההורים שלנו אמרו לנו תבחור, או. והיום כל אחד מכם הוא גם וגם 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 וגם, זה בסדר. אבל תבינו שהאנשים מולם אתם עושים מסע ומתן, המוח שלהם הוא אחר. אם הם היו סינים, הייתם מתכוננים, נכון? הייתם מדברים איתם slowly. אוקיי? אותו דבר עם האנשים בגיל שלנו, דברו לאט. תהיו ברורים. אוקיי? עכשיו תזכרו דבר אחד. יש משהו שאנחנו הזקנים עושים קצת יותר טוב. מחקר אמיתי שפורסם, לא אני, as is. אוקיי? מה לעשות? אתם מעדיפים לסמס במקום לזה. אוקיי? או לשים תמונות בוואטסאפ או בפייסבוק. זה אותו דבר. SKS. כן, כן, כמעט אותו דבר. אוקיי, אנחנו לא מסקסים. את זה אין לך בדור הוואי, נכון? את השקף הזה. אתה מתכחש לו. אוקיי, זאת אומרת, אני רוצה להגיד לכם ש... כנראה שיש עוד דברים אחד או שניים שאנחנו יכולים ללמד אתכם, אוקיי? אולי. אולי אנחנו לא מהירים, אבל אנחנו... אז תהיו ערים לנקודה הזו. הנקודה האחרונה, תראו, יש משפט נפלא, מילה נפלאה ביידיש, שאין אותה בשום שפה אחרת. זה נקרא מנץ'. אם אתם לא יודעים מה זה מנץ', מנץ' זה אדם עם אינטגריטי. עם דיסנסי. מנץ' זה בן אדם ביידיש. תהיו בני אדם כשאתם מקיימים הסכמים. וואי, שוואי, זד. בסופו של דבר, תהליכי מסע ומתן במערכות יחסים נעשים בין אנשים, לא בין מחשבים. אנשים זוכרים אתכם. תהיו בני אדם, גם אם אתם הולכים להבריז ולתקוע למישהו בוסטר כזה, תזהירו לפני זה. תהיו בני אדם. אין דבר שמעריכים, במיוחד בארץ. אנחנו מדינה קטנה. תקעת למישהו, הברזת למישהו. הדברים האלה נשארים. וההפך, במובן החיובי, יצאת בסדר עם בן אדם, יזכרו לכם את זה. יתקשרו אליכם. יחזרו אליכם. אין עצה טובה יותר לניהול יחסים מאשר בי מנץ'. לא הרמתי את השלט של דקה, אז אני ממשיך עד שזה. חברים, תודה, להתראות, אל תמצאו אותי בפייסבוק.